ב-29 בנובמבר 1947 קיבלה עצרת האומות המאוחדות החלטה המחייבת הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. אני מאמינה שכולנו עדיין חולמים על מדינה שמושתתת על חירות, צדק ושלום. רוצים ופועלים למען עתיד טוב יותר לנו, ולבני דור ההמשך אותו נחנך ונלמד. בוקר ישראלי הוא חלק מתוכנית חוץ קוריקולרית שלנו, כלומר תוכנית שמחוץ לתוכנית הלימודים הפורמלית. מה ישראלי בעיניי? פתיחות. מדינה קטנה וחכמה, מדינה יחידה ומיוחדת, ארץ זבת חלב ודבש, לשבת אחים גם יחד. תקוות, שלום לזורי, שיפור במצב הכלכלה. לא, אבל כאילו נעשה כזה שלט כזה עם כזה זה, ואתה שומע לי ארץ אחרת. הנה מטוב אומר, אני חושבת, אנחנו גם יחד איתנו. מה שבלט אצלנו בקבוצה היה הניגודיות של הארץ שלנו. מצד אחד כל הדברים הנפלאים שיש בארץ. מצד שני, הדברים הקשים שיש בארץ. ואת זה אנחנו מנסים להביע בלקח. אפשר לעשות כמו מכשיר כזה. לחזור אלייך זה כמו אל הרובה שנותרה כאן, כן, כי זה בדיוק זה. אנחנו מאוד טובים בלדבר, אנחנו מאוד נאורים בעלת המודעות, אבל מה אנחנו עושים זה להזזל. לא היה לנו פה כבר כמה עשורים מנהיג ציוני שבאמת יפעל לכל הדברים שכתובים כאן מסביבנו. אנחנו צריכים חינוך פוליטי, אני אומר את זה במכלל הזאת כל הזמן. אני עושה את זה בשיעורים שלי, אם לעניין ולא לעניין. בדרך האחורית, מתחת לחלון, מהערובה, חינוך פוליטי. אבל מה שאנחנו עושים פה זה חינוך. במקביל אנחנו יכולים להיות פעילים, אקטיביסטים, כאזרחים. אכן ארץ מקסימה לנו. לכל אחד ואחת מאיתנו, ארץ ישראל מסמלת דבר אחר. לחלק היא מסמלת ארץ של חום ואהבה, לחלק שפע וברכה, ולחלק את הכל גם יחד. תמיד מתחילים מאוד נמוך, תתחילו הרבה יותר גבוה ממה שאתם חושבים, מפני שילדים, הקול שלהם גבוה. תזכרו את זה כטיפ, כשתשאירו עם הילדים, והעיקר, תשאירו איתם. נכון. כמה שיותר בשיעורים, ואת השירים שהם אוהבים.